אנחנו השנה בארכיטוג כבר שנה 14 של פעילות, ואנחנו משתדלים לשלב גם בין הפעילות האינטרנטית שלנו לפעילות ההדרכה שלנו לבין האירועים שאנחנו עורכים כאן במקום. מאוד מאוד נחמד לנו לפגוש בעצם את הגולשים שהם ביום יום וירטואליים ולראות אותם פנים אל פנים באירועים כאלה. אז היום אנחנו עורכים כאן את האירוע מספר 11 של ארכיג'וב. האירוע הזה יעסוק בנושא של הלבשה ואדריכלות ועיצוב. זה נושא שבעצם מעסיק את המין האנושי עוד משחר ההיסטוריה, עוד מאז עלי התאנה. אומרים שבגדים עושים את האדם, והחזית עושה את הבניין, ואנחנו נשתדל לעסוק בכל הנקודות האלה היום בערב. אני כאן כדי לדבר על צעד יותר פילוסופי של אופנה. זה בעצם פחות אופנה פרופר, זה יותר איזה סוג של סוף, סוף של תהליך, שאני חושבת שזה מובן מסוים אופנתי. זה קצת הפוך על הפוך כזה, אבל מעניין, מעניין. זה איזשהו טרנד שקורה כרגע, יהיה מעניין לשמוע עליו. הזמינו אותי הערב ככה לדבר על ההקשר שלי שבין עיצוב טקסטיל לאדריכלות ועיצוב פנים. במהלך ההרצאה הקצרה, משהו כמו 20 דקות, ניתן כמה דוגמאות של איך לבוש נכנס לתחום של אדריכלות פנים בהקשרים שונים. היום בערב אני הולך לדבר על פרויקט שאני מעורב בו כבר 22 שנה, שזה לא מעט מאוד זמן להיות באותו פרויקט. זה בית מלון אמריקן קולוני, שאני אנסה לספר את הסיפור, האדריכלות, השינויים. New uses for old buildings, שימור, הלבשה, בקיצור, טקסטילים, בכל מיני. זה סיפור של פאשן, כי אי אפשר לעבוד שם בלי פאשן. אני באתי לדבר על וידאו מאפינג, שזה טכניקה של הקרנה על בניינים, על חזיתות, ובעצם כל דבר שהוא תלת ממדי, גם נעל, פסל, בני אדם. ויצא לי לעבוד הרבה פרויקטים כאלה, ואני אדבר על זה, אני אסביר מה מעניין בזה, איך זה עובד, האפקט שזה יוצר. המימדות שזה מביא, איך עושים את זה, ואני ממליצה למי שיהיה באזורו פעם וידאו מאפינג ללכת לראות מי המפעל. היום באתי פה לשמוע על דברים שונים, וזה מאוד טוב. אני חושב שבשביל לעשות אדריכלות הרבה טוב. הרבה פעמים אנחנו צריכים לא לחשוב ולא לראות אדריכלות, לבוא, לשמוע, לגעת בדברים שונים. כל הארצות שתי מדהימות זה בול מה שחפצתי. אני מאוד נהניתי, הן גם היו מאוד שונות אחת מהשנייה. ההרצאות של היום הן מרתקות, כי הן עשו חיבור מאוד מעניין בין כמה תחומים. נהניתי מההרצאות, אני חושב שהם מחברים הרבה עולמות חשובים ועוזרים לכולם. אני גולש באתר, מתעדכן בו, בא מדי פעם למפגשים שנערכים פה, מאוד נהנה. אני מכיר את ארכיג'וב קודם כל כמובן כאתר חיפוש עבודות, והייתי פה גם בעבר באירוע דומה בנושא אחר. ארכיג'וב מייצגת היום פורטל מאוד מאוד חשוב שאני לא מכיר כמוהו בעולם. נחשבים לאתר הכי רציני בתחום הזה. בעבודה נהדרת, אתם עושים.